תחנת השידור הויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי כל אחר. להתחבר מזווית אחרת. I'm back, baby. באתי להביא לכם תרבות לפנים. עונן היקר כבר באולפן, ואם חשבתם שסיימתם לראות את מהדורות החדשות הארוכות בהיסטוריה, אז ממש לא. כי עונן החליט ללקט עבורנו את כל המהדורות, ויספר לנו מה הוא חושב על הפרשנים, התחזיות והמגישות. כן, עונן, מה יש לך לומר? תגידי לי, אני נראה לך חיפושית? מה זה ללקט? אני לא מלקט, אני כולה בא לדבר איתך. על האומנות של איך מציגים דברים פה בארץ, הריבודים, הצבע, ההשקעה באולפנים. נגיד, קחי לדוגמה, כן, אוקיי, כן. אם תוכלי להריץ את הסרטון ולהיות מועילה במשהו, אוקיי, כאן את ערוץ כאן 11, אשר אוהב את הצבעים באמת של כחול לבן, שהוא מקרין אותם על חומות ירושלים, עיר דוד, והוא מציג לנו את, את המעמדים על ידי תמונות שנעות, כן. מעמדות, אוקיי? אם את יכולה לראות משהו את הדיאגרמה, עכשיו, אם את יכולה לעצור רגע, למשמור, כל דבר צריך להפעיל אותך. נו, אבל... אז ככה, שימי לב, תראו איזה עבודה מדהימה של ריבוד, של שימוש באלמנטים של המדינה שלנו, כמו עיר דוד, בהחלט יפה, אבל שימי לב למשהו מאוד מוזר, שזה לגמרי לא העיסוק שלי, וזה גם לגמרי לא מעניין אותי, שמשום מה היה ניקוד שונה בכל אחד מהערוצים. נכון. עכשיו, אני רוצה שתבין הנה גם את ההשקעה של כאן 11, כן. שפעם היו באו מהערוץ הראשון, ותראי איזה יופי, איך הם השתפרו, בהחלט מדובר פה ב-HD לפנים עם לא 4K. אם תוכלי להריץ על ה... כן, כן בחירות, אנחנו אלה רואים 2. את זה בערוץ 2, כן, בערוץ 12, בהחלט תראי את ההשקעה, את הצבע הזהב משולב בכחול, על גג הכנסת ועל הרקע של כל המרצפת הכנסת. מה את עושה, עמית? למה את קופץ? כדי לזרז לך. תירוצים לא פה, אוקיי, בבקשה, כמו שאת לא מתרצת על איך שאת לבושה, את לא צריכה לתרץ גם על זה. למה? התלבשתי כמו יונית. את נראית מוכנה לה בשמלת השבת שלה. אוקיי, לפני שהיא פגשה טוב עם הפחם. נו. בכל אופן, כמו שאמרתי, באמת הצבע זהב הוא שוב, זה צבע מיוחד, כן. כמו השיר על ירושלים. בכל אופן, תסתכלי, גם צבע הכחול חוזר פה, רק שהוא כן. יותר כהה. אם כמובן שההפקה לא אכל לי לדאוג לנו לתנועה של הריבוד, תודה רבה לכם הפקה, בואי נעבור הלאה, קדימה, קדימה. כן. אוקיי, שימי לב לאומנות הדיגיטלית הזאת, איך הם דואגים למדגם, תצרי רגע, אני רוצה... אני רק רוצה להגיד כן. שהתנועה פה כן. של התלת ממד של הריבוד היא מדהימה. מבחינתי, ערוץ 13 הוא בטופ של הטופ של הטופ. אוקיי. ואם להתייחס לבא, כן. אוקיי, אם תוכלי להמשיך הלאה ולא לגזגז אותי לשיר, אני מאוד מאוד אשמח. כן. אם תוכלי להגיד, אז כמו שאמרנו שהערוץ 13 הוא הערוץ הנבחר מבחינת הוויזואליה, אני מאוד אשמח אם תוכלי להעביר לערוץ 20, קדימה, עמית, ביחד איתי, קדימה, יפה, לתקתק, יפה. זה 20? לא, כן, זה ערוץ 20, אבל אם תוכלי להעביר הלאה. דרך אגב, כל הערוצים, 11, 12 ו-13, התייחסו אחד לשני במדגמים, חוץ מערוץ 20 שלא התייחסו לה, ובערוץ 20 הם כן דחפו את עצמם לשם. כן. אם תוכלי רגע להעביר הלאה, כן? זה ה-20. זה ה-20. תודה רבה לכם, הפקה. בכל אופן, אין להם HD, אין להם 4K, זה נראה כאילו זה צולם בשנות ה-80 או ה-90. לגמרי. כאילו זה ערוץ אחד לפני כאן אחת. לגמרי, לגמרי. וגם התוצאה של הבחירות תואמת את הוויזואליה שלהם. כי שום דבר לא השתנה מאז. אוי, שלטון. אפשר לשאול במי אתה בחרת? אני בחרתי בברלין. מה זה בברלין? אני בחרתי בברלין. אוקיי. חברים יקרים, אני רוצה להגיד תודה רבה לעונן, ששוב לא תרם לנו בשום דבר. תודה רבה לך, בזבוז פחמן שכמור. ולכם אני רוצה להגיד גם תודה שצפיתם בנו. אנחנו מתחילים את הסוף
של השבוע שידורים הזה. זו הייתה עוד תוכנית של אקטואלק. באונן לא ממש שמח על הבחירות, אור שירזי כן שמח, דור דוד בכה בחוץ, שירה ציון נתנה ככה איזושהי שמחה כאות שמחה. עוד שמחה. אני רוצה להודות לכם שצפיתם, אנחנו היינו אקטואלק, מחר תוכנית סיום עונה. אז אל תפספסו, יהיה מעניין. הנה אור שירזי שמח מאחורה, עונן, איך אתה? לא שמח, אה? תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.